שלום, קוראים לי גילה, ואני רוצה לדבר איתכם. הימים האחרונים לא פשוטים, קוראים לנו דברים מאוד מפחידים, וזה משפיע עלינו גם על הנפש וגם על הגוף. והנפש אנחנו מבולבלים וכועסים, ולא יודעים מה לעשות, והגוף גם מגיב. ולפעמים אנחנו גם לא נושמים כמו שצריך, ואז אנחנו נושמים נשימות מאוד מהירות. לא נכנס לנו מספיק אוויר לגוף. וכשהגוף לא מקבל מספיק אוויר, אנחנו מרגישים לחץ. ואז זה כל הזמן קורה ואנחנו לא מצליחים להיפטר מההרגשה. ואני רוצה ללמד אתכם טריק איך להסדיר את הנשימה כדי שהגוף יקבל את כל החמצן באוויר שהוא צריך. אז הנה יש לנו את הכדור השקוף והיפה, ואנחנו פשוט מתחילים לנפח אותו. שימו לב, אני נושמת מהאף ונושפת מהפה. ועוד הפעם. וככה אתם עושים נשיפה אחרי נשיפה, עד שאתם מנפחים את כל הכדור, והוא הופך להיות מלא ועגול ומנופח. ואם תעשו את זה כמו שצריך, יקרו שני דברים. אחד, הנשימה שלכם תסתדר, האוויר ייכנס לגוף, והדבר השני, שהכדור יהיה מוכן למשחק. ועכשיו אתם יכולים לשחק איתו, לבד או עם חברים. ואל תישארו עם זה לבד, תתקשרו אלינו, 1-800-363-363. אנחנו כאן בשבילכם. להתראות.